אנחנו פה באיתור של דירת החמושים, 400 ב', באיתור זיהינו שני מטענים, ממש בכניסה בדלת, בסדר? מוכנים להפעלה, ממש משוסרים, מוכנים להפעלה, 1, 2, בנוסף, טלוויזיית מצלמות שהייתה מחוברת לבחוץ, הייתה משוסרת, שברנו את המצלמות, כרגע הטלוויזיה לא עובדת. בנוסף, פה בתוך האיתור, ממש מקביל לדלת, יש פיר מנהרה שנראה שהעומק שלו, לא יודע אם אתם רואים אותו, אבל הוא ממש עמוק, אזור ה-7 מטר, יורד עם סולם ועוד סולם שמחכה להם פה לרדת. גלגלת לעבודה, כל החומרים שנמצאים פה. זה בחלל הזה. בחלל הזה יש את כל הפסולת גם שהם אספו והוציאו. זהו, עד כאן, 400.